הזמן הוא טס, זה לא נתפס שאני אבא מקיץ מהילדות אל המציאות שאני חי בה. מלחמת חרבות ברזל הפכה מאות ילדים ליתומים. החווה של להיענר מיד עם פרוץ המלחמה יצא בפרויקט תפילות הילדים, תוכנית טיפולית קבועה ותומכת ליתומים ולאלמנות, הכוללת טיפולים רגשיים עם סוסים ובעלי חיים, אחת לשבוע באופן קבוע ולאורך כל השנה, ציוד רכיבה אישי, ימי כיף, קייטנות וימי הולדת, ללא עלות. אני אומרת, אם אבא שלו הלך לקרב בשביל שאני אוכל ללמד בחווה שלי ולהיות בשקט, אני מחויבת לאבא הזה, אני מחויבת למשפחה הזאת, אני מחויבת לילד הזה. שאבא קיבל מכה, אז היא הציעה לתת לו פלסטר. חיים שלי, פריטה לאמא. את מתאפרת? תסתכלי במראה, מי הכי יפה בעולם? תואר. קיבלתי המלצה ממש חמה על החווה הזאת. אז אמרתי, אני אבוא ואני אנסה בשביל תואר. ואז אני גם נכנסתי כאן לטיפול בשביל עצמי. מעבר לזה שלאנר נותנת את כל כולה בשביל הילד, באמת דואגת לכל דבר הכי קטן. וגם אני בתור אמא פחדנית נתנה לי לשחרר ולהבין שככה הילד לומד. שבסופו של דבר זה משהו שילד צריך. לבנות את הביטחון, לגבור על פחדים ולשחרר. ופה באמת זה מה שקורה. משחררים פשוט והבלתי יאומן קורה. אני להיענר. בילדותי נפצעתי קשה בפיגוע תופת. נגעתי במוות והשתקמתי באמצעות סוסים. ביום שעליתי מכיסא הגלגלים על גב הסוס, נשבעתי שאת כל חיי אקדיש לסוסים ולילדים. ואין חשוב יותר מילדים יתומים. מה זה ילד שפתאום אין לו אבא, אין לו את העוגן שלו בעולם הזה. ובמיוחד עכשיו, לקראת שנת הלימודים החדשה, רשימת היתומים רק הולכת וגדלה. בואו לקחת חלק בפרויקט האלוהי שלנו. אמצו יתום, אמצו אלמנה, כדי שתהיה להם שנה הרבה יותר טובה ורגועה.